אוקיי, מסתבר שחזרתי לכם שוב כי חברה שלי ביקשה. זה לא נותן להראות תגובות, אבל חברה שלי ביקשה באנשי קשר שאחד אלוהל, אחד זחל, אחד בננה ושתי בלוני מים. ובוא נעשה לה, אז בוא נתחיל. אז יש לי רק 2 מגירות, אבל אמרתי אני הולכת לעשות מגירה ענקית ועוד מלא מגירות. אז נתחיל מהמגירה הזאת. אז פה אני רואה שאין לי כלום. פה אני רואה. ואני ממש מקווה שתשאלו אותי עוד. ואני שם את הדברים פה בשקית. אלוהל למספר 1, בננה נעימה בטירוף למספר 2, זחל יצא לזה כמעט עבר למספר 3, ושתי בלוני מים כמובן. אם זה 2 בלוני מים אז זה למספר 1 למספר 4 והשני ל5. אז מצטערת, את לא מקבלת עוקב, אבל פעם הבאה תרשמו לי. ביי.